שלום לכם. אני מאוד לא אוהב סלסה. כן, סלסה של עגבניות. בדרך כלל לוקח עגבניה גדולה, קורף אותה, לוקח ראש של מנדולינה על פומפייה, אלא מאי, שהעגבניות האלה הן פשוט הרבה הרבה יותר טעימות ביחד עם תמר. אבל אם אני רוצה לעשות הרבה, ללכת לקלוף את העגבניות האלה זה סיפור מהפטרה. מכיוון שאני עושה, ממצא לימונים עם המג'ימיקס, וכרגע סיימתי ליטר וחצי, כן, יש לי שניים כאלה, ליטר וחצי של לימון. תחשבו כמה לימונים הייתי צריך לשחות, לא תודה. ולכן, מה שאני אעשה, זה מה שאני אעשה, אני ארסק את העגבניות, הגלינים או הזרעים של העגבנייה לא ירוסקו כמו שבלימון הם לא מרוסקים, ואז נעביר את זה דרך מסננת גסה, נקבל את הבשר עם המיץ, ויהיה נהדר. כמובן שהעגבנייה כזאת, צריך להיזהר ממנה, אני קוטם ומסתכל אם היא שלמה ויפה, אלא אפילו גם אחרת לפח. זהו. ניילון, שלא יתיז. יצאנו לדרך. נבדוק מה קורה. ניקח כף. כנת להרים את ה... אפשר עוד. אפשר עוד, אנחנו רואים פה יחידות שלמות. נוציא את הלהב. אני רואה את הקליפות, שנכון שהן שוברו, רוסקו, הופרדו, איך שלא נקרא לזה, אבל, תהיה פה בבקשה, אבל הקליפות הן שלמות, כך שאני יכול להיפטר מהן. מה שיש לי למטה זה המיץ, ותאף כל הבשר ירד. זהו. מה שלא כוסח ולא עבר, נשאר. קליפות ועוד את הגזע. בתכלס, מי שרוצה לעשות מזה אבקת עגבניות, מעולה. יש לו נינג'ה, שמים על דהידרייט, 40-60 מעלות, כמה שעות, אם רוצים לבזבז חשמל, ומקבלים קליפות יבשות, ואז אפשר לטחון אותן. לדעתי זה, עם כל הכבוד, חבל לחשמל. פח. טוב, צריך קצת בצל, פה התחלתי קודם. כן. שני מסור. אני מתעצל להוציא סכין מקצועית. חיתוך דקיק. שלא יחליק, חותכים עד מעבר לחצי ומשקיעים. שום, משתמש במוח הזה, הסיבה היא שכשנגיע למצב שפה לא נשאר כלום וכל המעיכה כאן. בניגוד לאחרים שאנחנו מועכים ונשאר הבשר של השום ופשוט אין מה לעשות איתו. רואים? זה. סלסה, נטה וניקח מלמטה.
אני במתכוון לא יוצק מתוך הקערה, אלא לוקח מלמטה. עוד קצת. צריך לסתם קרר, תוך יום יומיים כלום לא יהיה. בצל, שום כבר שמנו. כן, איזה חצי בצל, חצי השני נמצא לו שימוש, וכמובן אנחנו צריכים כוסברה. מתי קצצתי אותה? ראשון ל-11. היום אנחנו מתקרבים כבר 11 בלילה, כמעט שישי לחודש. אוקיי. יפה. פטרוזיליה. כנל. יופי של טריות. מלח. כמעט חצי כפית. כמון. כל אחד כמובן ישים תבלינים לפי משאת נפשו, כמו שאומרים אצלנו. פלפל שחור, יש לי גרוס, אז מספיק. חריף. אני פולני, מה זה חריף? האמת שכל אחד ישים לפי אהבת נפשו. כמו תבלינים, אותו דבר. נוסיף עוד. לטעום. בדרך שחסר, למה אתם לא אומרים? קצצות לגבות. נכין לעצמי צלחת חומוס. טחינה. לא, לא יקבלו אותי במסעדה של... בקיצור, הכל בסדר. אמרת לכם שצריך להשאיר בצד. כוסברה. ביצה. אם אני אמשיך ככה, זה כבר אחת בלילה. סנוברים. זיתים מהגליל. מלח על הביצה. פפריקה חריפה. חסר עוד משהו קטן. נגיעה של כמון. זהו. חם. פיתה קפואה. פוש. דקה במיקרו.
אנחנו מוכנים לזלילה. תיאבון, סלחו לי, משהו חסר פה. אחד ההוא.